שלום וברוכים הבאים, תודה שבאתם. אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, זה לא מובן מאליו בעינינו שאתם פה איתנו. תודה, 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 ותראו מי התכנסו, באו במיוחד בשבילכם הערב, ברל קומבי! שוט אחד כל פעם, אחי, זה מפתיע אותי מחדש, ינון. מה קורה? אחלה, מחכים ליום ראשון, בדריכות. הכל טוב? הכל טוב. באמת? לגב. איפה אמרת שאתה גר? פה, ממש, מעבר לרחוב. לא בביתר עילית? כמעט. למה אתה מתחבר לי לביתר עילית? לא יודע. אולי בגלל הפאות ואני סטריאוטיפי וכל הדבר הזה. לגמרי, בדיוק. סבבה. כזה, תראה איזה... ישראל הראשונה אני. לגמרי. שירית אביטן! יש עוד שם משפחה? כהן. חבר'ה, כפיים. גם השמאלנים עושים פה כפיים באופן. אני מבקש, הנה, מה נשמע? פעם ראשונה את פה. כן. אז בעצם בואי תספרי לנו מי את בעצם שירית אביטן כהן. אני כתבת פוליטית בעיתון מקור ראשון. גרה בירושלים. במקור מסדרות, אמא לשני ילדים, נשואה. איזה יופי. מהמם. אמא לשני ילדים? כן. יפה. סך הכל. כן. עכשיו כשנגמרה הקורונה זה בכלל נשמע. בסדרות, אביטן וזה, וואה, איזה כיף, יהיה לנו על מה לדבר. להריב לך על הקמפיין האנטי הדרת מזרחים. מה את אומרת על הקמפיין שלי, על המזרחים והדתי וזה? את האמת, מה את אומרת? אז האמת היא שאני חושבת שהוא טוב בגדול, אבל אני חושבת שלפעמים יש לך חריקות של אשכנזי שנוגע בדבר. כלומר שאתה לא מצליח לפקס את האירוע. כן, מה לעשות, אני אשכנזי, זה לא יעזור. אף פעם לא סבלת מהדרה כזו פשוט. לא, את יודעת, מה שאני טוען, חלק מהטענה שלי זה שבגלל שאני ימני ודוס וכל הדבר הזה, אז אני כן סובל מסוג של ישראל השנייה ליזם, אבל אני איך אומרים, רצתי בשוחות המזרחים. כן, לא, גם אני לא. אני יכולה להגיד שהרגשתי את זה כשהתחלתי לחפש עבודה בתחום, והייתי רק עם שירית אביטן לפני שהתחתנתי, ואמרתי, וואי, מה אני אעשה? ונורא נורא פחדתי. ובאמת, הייתה לי איזושהי תחושה שהאביטן הזה לא משחק טוב, ואז עברתי לכהן, מחקתי את האביטן. היה לי איזושהי תחושה שכאילו דלתות יתחילו להיפתח בפניי באופן הרבה יותר פשוט. אבל היום, כאילו, מקור ראשון, החזרתי את האביטן, הייתה איזושהי תחושה שככה זה צריך להיות וככה זה אמיתי יותר. אני חושבת שאנחנו באיזושהי מגמה של שינוי, אבל אנחנו ממש בהתחלה. כן, אבל בסדר, אני מניח שזה כבר מתחיל להיות סוג של משהו שהוא טוב. כלומר, שאתה מזרחי, הוא משפר את מצבך, משפר את כאילו סוג של אפליה מתקנת לא רשמית, אבל יש יתרונות בזה, בלהיות מזרחי בכל מיני מקומות, לא? נכון, נכון. אבל אתה לא אוהב שלוקחים אותך פנימה רק בגלל שאתה עונה על כל הסטריאוטיפים. אישה מזרחית, שדרות, יש, תהיי איתנו. אז לא ככה, אתה רוצה שיבחרו אותך? הלוואי שנגיע לימים כאלה. טוב, וואי, התחלנו פה כבד. ביני, ביני אשכנזי! אשכנזי, אתה אשכנזי, לא? מה קורה? אבל אשכנזי בדרך כלל הם לא אשכנזים. נכון, רציתי גם להגיד לכם, אם היה לי שקל על כל פעם שאנשים היו באים עליי, ואומרים לי, תגיד רגע, אתה משלנו או משלהם? אז אני הייתי, אני חושב, מיליונר היום, אבל עזוב, אני חושב שאתה היום צריך לשבת פה, בצד השמאלי. למה? כי אני ראיתי את ההתכתבות שלך עם הנסיך, יורש העצר, יאיר נתניהו. לא, הכל באהבה. ברור שהכל באהבה, אבל ברוך הבא, לדיפ סטייט. והיום אתה איתי יכול לשבת כאן. זה ברור, אין שום דבר. מה שכן, כולם פה דוסים היום, שזה נחמד, זה יפה. למה אני נראה לי קצת נמוך בכיסא? לא יודע. בסדר. טוב, חבר'ה, דיברנו יותר מדי, קשקשנו יותר מדי. ברשותכם, בואו נתחיל. בית המשפט המחוזי דחה היום את בקשתו של ראש הממשלה בנימין נתניהו להימנע מהופעה בדיון הפותח במשפט שהתקיים בעניין כתב האישום נגדו. שופטי בית המשפט המחוזי בירושלים, רבקה פלדמן פרידמן, משה ברם ועודד שחם, ציינו כי טיעוניו של נתניהו לא הספיקו כדי להצדיק החרגה מהנהלים הקיימים. ויהיה עליו להתייצב באולם בית המשפט ביום ראשון הקרוב. כמה הם הסבירו לנו שזה נורא ראש ממשלה על ספסל הנאשמים, שמדינה לא יכולה לתפקד ככה, שזה לא יעלה על הדעת, שזה הזיות, ואי אפשר שיהיה ראש ממשלה על ספסל הנאשמים, ועכשיו רק את התמונה הזאת הם רוצים לראות. רק כשהוא יגיע לבית המשפט ויראו אותו על זה. קודם כל, שירית מתחילה. קצת כבוד שיהיה פה, כן. מה את אומרת? תראה, אני רואה את הנימוקים של השופטת, ואין שם הרבה נימוקים. כלומר, מצד אחד החוק מאפשר לנאשם לא להגיע למועד הקראת כתב האישום נגדו. מצד שני, היא אומרת, אני מכירה את החוק הזה, אבל גם יש שם איזשהו תת סעיף שמאפשר לי כן לקרוא לך או לחייב אותך להתייצב בבית המשפט. זה נראה רע, זה מסריח כמו שפתחת, אני לא מצליחה להבין את זה, את ה... תקשיב, זה נראה רע. תגידו לי, מה קורה לכם? אני משתגע מכם, אתם מדברים? לראות את ראש ממשלת ישראל על ספסל הנאשמים, זה לא דבר שמישהו רוצה לדחוף אליו, זה רע, זה הפנים של כולנו. לפני חצי שנייה דיברתם ישראל הראשונה, ישראל השנייה, מה שדיווחנו היום במרקר, על המבקש, כמו יתר הנאשמים, להתייצב ולומר את דברו בבית המשפט, דין אחד לכולם. אבל החוק מאפשר לו לא להיות, נכון, לכל נאשם אחר. לא, לא, את טועה. ברירת המחדל של החוק הוא שכל נאשם חייב. לא, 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 זו זכות בכלל.
זה זכות של נאשם. לא, לא, אבל זאת ברירת המחדל, שהנאשם צריך לבוא ולהגיד. אחר כך הוא יכול לבקש בקשה. אבל מה, בילי, תגיד לי, בינינו, תשמע, זה לא, זה באמת, זה לא הרי גורל. למה, אבל הנרטיב... זה לא הרי גורל, זה לא משנה אם הוא יבוא או לא יבוא. סליחה, הנרטיב של הליכוד ושל נתניהו היה שהוא יכול לתפקד כראש ממשלה ולהגיע לבית המשפט. אז למה הוא רוצה פטור? בוא תסבירו לי, אם הוא לא יכול, אם הוא יכול, אז למה הוא צריך פטור? זה עולה המון כסף. אתם רוצים קצת. ביבי, יש פה בעיה, ביני, כמעט ביבי יצא לי. יש פה בעיה אחרת לגמרי, אני כתבתי היום בבוקר פוסט. ביום ראשון יושב על ספסל הנאשמים, זה קשור לסמולטוק שלך פה עם שירית, נציגה של ישראל השנייה. כמו שאריה דרי ישב שם, גם בנימין נתניהו. נציגה, עם הפיק. עם הפיק בהי, אתה מתכוון. הנציג של ישראל השנייה. הנציג של ישראל השנייה, כן. כמו שנתניהו, כמו שאריה דרי ישב שם, ככה נתניהו יושב שם. ויכול להיות שנתניהו עצמו אפילו לא מבין שהוא יושב שם, ויכול להיות שהסיפור הזה אפילו גדול עליו, כי אנשים התחילו לכתוב לי בתגובות, אבל נתניהו כן הגן על מערכת המשפט, ולא הגן, אמרתי להם, זה בכלל לא הסיפור פה. הסיפור פה, וזה אני אומר את זה באמת, בתור, כמו שאומרים, אשכנזי טהור, זה על שם סמכתת, כן, ספרדי טהור, אני אומר, יש פה רדיפה, ואת יודע מה, זה יותר מרדיפה, אבל תגיד, בינינו, בינינו, אין מצב שנתניהו עושה את כל הקמפיין הזה, דווקא להכניס את בית המשפט לפינה ש... ברור שכן, אז מה? נתניהו בקמפיין. הקמפיין לא נגמר, הוא בקמפיין על חפותו, והוא משתמש בזה כדי להעביר את המסרים שלו וכדי להגחיך את המערכת, וזה בסדר גמור וזה זכותו, אבל זה לא העניין. מה שאנחנו רואים פה, ואתה כתב לענייני משפט, היית צריך להיות קצת יותר רגון, כי זה לא אפליה, זה שנאה. רואים פה, כל הכניסה הזאת לפינות היא הרבה מעבר... אוקיי, אז בוא נספר את הסיפור. אם אתה רוצה שנהיה הגונים, אז בוא נספר את כל הסיפור כמו... לא, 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 לא את כל הסיפור. בשני משפטים, בבקשה. בשני משפטים. הרי ראש הממשלה לא ביקש מבית המשפט כמו שהוא תדרך את... לא משנה, אתה נכנס פה לפרטים. יש פה רדיפה, אין פה רדיפה. אין לסיים, הוא ביקש מהפרקליטות כדי לתדרך נגד הפרקליטות, כי הוא ידע טוב מאוד שהפרקליטות לא יכולה לעשות איפה ואיפה. היא לא יכולה להגיד לבוטות. לא, אני כאילו חושבת שסבבה, בסוף, אחרי כל הסיפור הזה ועל זה שאנחנו מדברים על זה ימים שלמים, יום ראשון הוא יגיע, אני רוצה לדעת, זה ישכנע את מי שטוען לחפותו שהוא עכשיו אשם. שאלה, זה כזה חשוב. לא, זה לא יעשה שום דבר, אף אחד בשני הלילים. אבל אם אני חלילה הייתי נאשם, הייתי חייב להגיע, נכון? את מסכימה איתי? ראינו אתמול ראש ממשלה שגם יכהן בעוד שנה וחצי? הוא יודע. אני מעריך שגנץ יהיה ראש ממשלה לפני הזמן שנקבע בהסכם הקואליציה. טוב, עזר רונן צור, היועץ של גנץ, שמעריך שגנץ ייכנס לתפקידו לפני השנה וחצי. לא יודע מאיפה הוא העריך את זה, לא יודע למה. בכל מקרה, אני אתמול הלכתי הביתה, ראיתי שהם צייצים על הרעיון של בני גנץ בעובדה. הלכתי, ראיתי את הרעיון, מישהו ראה אותו? רעיון מצוין, כן, ראיתי. בוא תתחיל, בבקשה. קודם כל, רעיון מצוין, ואני חושב, ברגע שהוא ישתחרר מהטלפרומטר, ככה לפחות ליזה נראה, גילינו את בני גנץ. הוא מדבר שם משוחרר, חד, אתה רואה במקומות שנוגעים בו באמת. הוא לא לבסס. מביא את עצמו, כן, לגמרי. אלא אם כן הוציאו את זה בעריכה. אני לא חושבת שזה הטלפרומטר, אני חושבת שזה פעם ראשונה שהוא מסכים עם הנשיא. ואני רוצה להגיד שאני מאמין לו, שאצלו, הוא באמת מאמין שישראל לפני הכל. רעיון מצוין, והוא אומר שם, יש כל מיני אנשים שיש להם פנטזיות, ואנחנו יודעים למי הוא מדבר. הוא חי במשך שנה וחצי של קמפיין, סביב אנשים, שהוא ראה את סנינתם לנתניהו, אכולי סנינה, הוא ראה שהם חיים בפנטזיות שבית המשפט יכניס את ביבי לשנים ארוכות בכלא, ובתחושה שלי, כצופה ברעיון, הוא אמר, חלס, נמאס לי מהרק לו ביבי הזה, שירית. אגב, אני לא חושבת שזה הטלפרומטר שהוא השתחרר ממנו, זה בוגי ויאיר לפיד. לא, פעם ראשונה שהוא אמר את מה שהוא משוכנע בו, כלומר, לא חייב ללכת לעוד מערכת בחירות נוספת. אני חושב שהדבר הכי טוב לעשות עכשיו זה להקים ממשלה. אני כן אוהב את זה, לא אוהב את זה, זה לא העניין. זה המקום שאני רוצה להיות בו, וכן, הוא לא בא להיות אופוזיציה, בן אדם. הוא הגיע, הוא יצא מהחיי הנוחות שלו והפנסיה התקציבית. הוא הגיע כדי להיות בתוך הממשלה, לא לצעוק מספסלי האופוזיציה. אני גם חושב שיצא אמן, שיצא בן אדם, שאתה מאמין לו, שאתה יכול לסמוך עליו, שמה, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהוא קצת בבית פורסט גנץ, אתה יודע, מן אחד שאיכשהו, עם כל הבניחות הזה, הוא נהיה רמטכ"ל, לא רוצים טעו, לא רוצים טעו, טוב, יאללה, תגיע, נהיה רמטכ"ל, ההוא זה, מתגלגל, יאיר, עניינים, פתאום הוא נהיה ראש ממשלה עוד שנה וחצי, תהרוג אותי, אני לא יודע איך זה קורה, כן, בבקשה. יש לו ערימות של מזל, בדיוק כמו לעוד מישהו שיש לו ערימות של מזל, שבדיוק הקורונה... לא, אצל ביבי זה שהקדוש ברוך הוא נגע בו. ברור. כן. חד משמעית. אבל גם בבני גנץ כנראה. כשאנחנו עושים באזר לביני, שכל פעם שקופץ לו הביבי, זה כזה... לא, לא קפצתי שביבי. דברים על גנץ, קופץ לך הביבי. דברים גנץ, אבל אני שמח לראות שסוף סוף אנחנו כולנו שמחים שהגמגמן והסוטה לא גמגם ולא היה סוטה אתמול. כן, בוא, החבר'ה שלך עושים ממנו עכשיו, כי בזמנו, כשיאיר נתניהו קרא לו פורסט גנץ, אתם זוכרים מה עשו לו בשמאל? אוי, זה פוגעני, איזה נורא זה הדבר הזה. מאז הם קוראים לו חושם, וסוטה, ומה שאתה רוצה, איזה דברים. אין לי
שהימין לא העלה בדעתו לכתוב ברשתות. בוא, אל תגזים, אל תגזים. אל תגזים, אל תגזים. בוא, כשקראו לו ככה בימין, אנשים בימין גילו את זה. לשמה שלי, אתה צריך לתת לי גם לדבר. דבר. אני אומר לך, זה לא נכון, מה שאתה אומר, כי עם כל הכבוד על הפלאפון ולכל הסוטי מין וכל זה, זה הגיע מאגף ימין. אבל מה שכן, אתה צודק לחלוטין, שמה שאופר שלח, למשל, אומר שפתאום גילו שהוא לא מתאים וכל זה, זה חרטה, אתה הרצת אותו שנה וחצי. זה אני אבל חברים, אני מזכיר לכם שפה אנחנו לפני אירוע של בגץ, כאילו שכחנו את בגץ. יש בגץ, כן, על הסיפור של הראש ממשלה החליפי, ועל ההסכם הקואליציוני, ועל כל הדברים. שירית, את כתבת פוליטית, מה? זה יכול לפוצץ את כל העסק. ברור, ולא סתם ההסכם הקואליציוני הזה נוגע לפרטי פרטים. ראינו כבר היום את תחילת הצעקות בין כחול לבן לבין הליכוד. אם פוסלים את העניין של ראש ממשלה החליפי, מה זה גורם לדעתך? זה מביא לבחירות. ככה זה נראה, לפי הדיבורים ביניהם. אבל אז גנץ נהיה ראש ממשלה. לא, לפי התיקונים שהם עשו בהסכם, אם בית המשפט כופה את נתניהו לצאת לבחירות, כלומר להתפטר, נתניהו, מה זאת אומרת? לפזר את הממשלה. בדיוק. אם הוא כופה את נתניהו לפזר את הממשלה, פוסל את ההסכם, משהו כזה, זה מה שהם תיקנו ממש ימים לפני שההסכם הזה עבר בקריאה שלישית, החוק, אז כן, אז נתניהו נשאר ראש ממשלה ולא גנץ. איזה גאון. הבנתי את כל העסק. תורף. טוב. אם הוא היה מגיע לאריה דרי ואומר לאריה דרי, אריה, תן לי בבקשה את משרד הדתות. אני אתן לך משהו אחר במקום זה. אריה אומר לו, לא יקום ולא יהיה, ונתניהו היה מתקפל אחרי דקה. עכשיו אני אספר לך משהו. את הנגב והגליל, שזה כן. מספר המשרד השלישי של שס, בהתחלה נתניהו הביאו לכחול לבן, ושס אמרו לו, דרי אמר לו, אלו, תחזיר, תחזיר, גם את המשרד השלישי תחזיר. אז משהו של החרדים, של החרדים, בזה לא נוגעים. אבל את הציונות הדתית אפשר למעוך. טוב, זה מה שרציתי להגיד בעצם. פה פתחו ירי בתוך הנגמש ב-RPG. עכשיו הימין מפוצל, הגוש מפוצל, הבלוק מפוצל, הם באופוזיציה, ומה נשאר להם? להתנהג כמו אופוזיציה. אז עכשיו כל יום הם יביאו סיפור חדש. אגב, היא התחילה להביא כל מיני סיפורים, איך נתניהו הגן על מנדלבליט, ואיך הוא לא עשה, ביטל את ועדת האיתור, ועכשיו היא תביא עוד כל מיני סיפור ככה, ומה הוא אמר לה, והתחילה לספר, וזה... זה העניין שלדעתי הייתה טעות להשאיר אותם מחוץ לקואליציה. בנט ושקד היום נמצאים במקום שמתאים להם, שהם צריכים להיות שם. הרי הסיפור של ישראל היום זה ביבי או לא ביבי, רק לא ביבי או רק ביבי. של בנט ישראל היום, אתה אומר באופן כללי, לא הייתו. היום הסיפור הפוליטי של ישראל, כן, כן, כמובן, זה ביבי או לא ביבי. כמו משה פייגלין בזמנו, שאומנם כן, הוא היה איש ימין. כן, אבל למה הוא היה צריך להכניס אותם לפוזיציה כי, הזו? אני ישבתי פה. למה זה טוב לו? כל הירי הזה בנגמש עכשיו יום-יום. נכון, יום. אבל ברגע האחרון, ברגע האחרון הביאו להם עסקה סופר יפה. אני גם כן ישבתי פה לפני שבוע ואמרתי, הביאו להם פרופלא, הביאו להם את משרד החינוך. נו, באמת. זה לא משנה, משרד החינוך, משרד החינוך, ואני אוהב את בנט ושקט, והם שרים מצוינים, ובאמת, שפו ענק על מה שהם עשו, זה לא קשור. בסוף, היה פה עניין פרסונלי. נכון. שהם החליטו להיות ביניהם, נכון, אבל היום הם נמצאים בגוש רק לא ביבי. וכל הנאי והבכי הזה של פתאום ביבי שונא את הציונות הדתית, ופתאום ביבי בכלל שמאלן, אם הייתם בממשלה, אז עכשיו אנחנו היינו חלק מגוש הימין. ברור, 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 כן, שירית. המשחק... מסכימה איתו שרואים להם את הפוזיציה, וזה לא נראה מאוד אותנטי עכשיו, כלומר, היא הייתה שרת משפטים, היא הייתה שם, היא יכלה לדבר על זה בזמן אמת, והיא לא עשתה את זה, את זה שנתניהו שמר על מערכת המשפט כל השנים האלה, אנחנו יודעים, וכן, אני מסכימה איתך שנתניהו זרק אותם למקום הזה, לא ניהל איתם שום מסע ומתן רציני לעומת מה שקרה עם החרדים. הוא לא התנהג אליהם יפה, זה נכון. תפקידים מפה ועד להודעה חדשה, גם בכנסת, גם בממשלה. ימינה הוא קיים איתם שתי שיחות טלפון, הציע להם את אותם שני תפקידים במהלך כל אותו החודש. לא היה שום התקדמות, שום דו-שיח. ואם הוא רצה למצוא אותם במקום שיוצא נגדו, אז הנה, הוא קיבל. חיים לוינסון כתב היום מאמר מצוין בארץ, אני לא יודע אם אתם קראתם. שלא קשור בכלל למה שדיברנו עכשיו. קשור אחד. לא קשור בכלל. קשור אחד. תשמע, חיים הוא דתל"ש, השם יגן עליו, שאתה יודע, מוציא את מרערתו על הציונות הדתית, זה בסדר, אין שום בעיה, הכל בסדר. לא חושב, אני לא חושב. אבל זה לא קשור ללמה ימינה לא בקואליציה. זה מאוד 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 קשור בעיניי, בעניין הזה שעם כל הכבוד, ימינה, בסדר, הראייה שלה, למשל, גם מה שהיא אמרה ברעיון להראל ב-103 FM, היא אמרה שצריך להוציא את ההקלטות החוצה. אבל היא שכחה שברוך יקרה הגיש על זה בגץ. למה היא שכחה שברוך יקרה, איש מהציונות הדתית שכח? כי הוא לא מתיישר עם הנרטיב. הוא דיבר על המהות של הציונות הדתית. למה ימינה מתכווצת? למה הציונות הדתית מתכווצת במנדטים? ואני אגיד לך למה היא מתכווצת. היא לא מתכווצת, הם הולכים לליכוד. כי זה עוד פעם בגלל ביבי, כי כל הסיפור הוא ביבי, וישראל הראשונה וישראל השנייה, ונתניהו ביבי כן, ביבי כן וביבי לא. לא, אבל הכל מתנקז בסוף.
בסוף לכן ביבי, לא ביבי. ינון, אם הם היו עושים לא הליכוד ב', ואם הם היו משכנעים שצריך אותם בממשלה, אז מצביעים להם יותר. אם אתה עושה חיקוי, למה העבודה נמחקה? למה מרץ נמחקה? למה כל השמאל נמחק ורק הכל לבן לקחתי? למה שמישהו יצביע? בגלל שגם בימין וגם בשמאל הכל זה בסוף או ביבי או לא ביבי. ובגלל זה הם מצטמצמים. ה-DNA של שקד ושל בנט זה ליכוד. הם היו אומרים להיות בליכוד אם לא הסכסוך התוצר עם שר. הם ליכודניקים כמו גדעון סער וכמו ליכודניקים אחרים שנפגעו מנתניהו. ולכן הלכו במצבים. רגע, אז אתה מסכים איתי שגם נתניהו יש לו אשם תורם בסיפור הזה? זה לא אשם תורם, הסיפור הוא איתנו נתניהו. הוא ממקד הכל, הוא ממקד את כל הסיפור. זאת אומרת, אם בנט לא היה אומר לשר לפני כמה שנים, גברתי, אני עובד אצל בעלך ולא אצלך, אנחנו היינו היום ביום בסצנריו אחר לגמרי, לא היה מפדל. אני חושב שהסינה, זה מה שאני אמרתי, אני חושב שהסינה של שר על הילד ושקד השפיע מאוד על הסיפור הזה, ולצערי, על התוצאות שלו, שאני חושב שהוא גרוע לגוש, הוא גרוע להבין, הוא גרוע לנתניהו, נתניהו לא צריך את הדבר הזה, הוא לא צריך את הילד שקד, מתראיינת כל יום ומתחילה לספר סיפורים, כמה נתניהו היה רע וכמה הוא שמר על הילד שקד. גם היא סובלת מהאופוזיציה. אבל היא אופוזיציה, מה השאיר לה עכשיו? לא, אבל מה היא יכולה לעשות? היא הרי לא יכולה להיות שרה בשום ממשלה אחרת, מה היא מרוויחה מזה? מה היא מרוויחה מהמהלך? אני גם לא מצליח להבין אותה. העניין האמיתי הוא גם כן שהם קיבלו פה תיקים בקונסטלציה מאוד מאוד מסוימת, גם תיק המשפטים של שקד ב-2015, גם תיק הביטחון היום וגם תיק התחבורה, והם לא התרגלו. אוקיי, טוב, רבותיי, תודה רבה לכם על הפתיחה, היה מעניין מאוד. שירית, יישר כוח, יישר כוח. נצא להפסקת פרסומות ונמשיך. אוקיי, דובשר כותב שירית המדהימה, ביני וברה להענקים, ומעל כולם ינוני שפלדן, ונרגשים, נו תתחילו כבר, דובשר, אני מת עליך. טוב, רבותיי, יש לנו עוד אירועים היום, בואו נתרכז ונמשיך. והיא אמרה שזה לא מתאים, והיא רצה כאילו חולצה עם סמל של בית ספר, בגלל שבסוויצ'ר הזה לא היה סמל. אני אמרתי, טוב, בסדר, אבל אני לא חשבתי שאם עשיתי מה, אני כאילו... לא חשבתי בזמן הזה. ואז את מגיעה לבית הספר, ומה את מגלה? אני מגיעה, כן, אני ראיתי שידה שלי עם חולצה של מישהו אחר, עם סמל ושרבול, אבל בתחתנים. טוב, המורה התראינה הערב ואמרה ש... האמא אמרה לה שיש לה ילדה תחתונים מתחת לשמלה, מכנסונים, מכנסיים. אני לא יודע, פה התבלבלת עם כל המכנסונים, מכנסיים, מתחת לשמלה, ואז היא נתנה לה את החולצה, והיא הלכה והחליפה, והיא נכנסה לכיתה, ולא הייתה שום בעיה, ולא ירדו עליה, ולא צחקו עליה, והיא לא בכתה, ולא קרה שום דבר. לא יודע, בתחושה, אני כששמע, ואגב, אני כששמעתי את הסיפור הזה בבוקר, אמרתי, אני לא מאמין, אני בטוח שהעובדות יהיו אחרות. אז כשהמורה מדברת, אז היא אומרת סיפור אחר, אבל לא יודע, בכל זאת, כל האומה סוערת מהאירוע, בואו תגידו לי, שירית, בבקשה, תתחילי. אני לא יודע, אני יכולה לדבר על זה רק בתור אימא, אני מנסה לחשוב על סיטואציה כזאת שבה שולחים ילדה להחליף חולצה בשירותים והיא חוזרת רק עם חולצה, עם סמל ועם תחתונים, זה אירוע מזעזע בעיניי, זה לא משנה אם המורה התכוונה או לא הייתה צריכה כנראה לבדוק את הדברים האלה טיפה יותר ולא לשלוח ילדה להחליף בגדים, לא יודע, נראית ילדה בכיתה א' או משהו כזה, אז את לא שולחת אותה להחליף בגדים בלי שאת רואה שיש לה את כל התלבושת. אז לא היו לה שרבולים, בית ספר ממלכתי, אז מה בעיה לשים את החולצה מעל הסמלה? אני חושב שהעניין היה שלא הייתה לה חולצת של בית ספר, אבל למה לא לשים את החולצה של בית ספר על הסמלה? בדיוק, זו הייתה השאלה. אני לא מבין את השיקול דעת. אני, מה שנראה לי שהפתרון הוא פשוט היה כל כך דרסטי, כי הכל כאן כאילו זה או אפס או מאה, אין פתרון ביניים, לא יודע לקרוא לאימא או משהו כזה. אני לא מצליח להבין את הסיפור הזה באמת עד הסוף. אני אומר לך, כאילו, הבן שלי הוא אמנם קטנצ'יק, הוא בן 9 חודשים, אבל רק לדמיין, לחשוב שמשהו כזה יקרה, זה נורא. יש לו עוד זמן, אבל. יש לו עוד זמן, טיפה. בסדר, אוקיי, כן. לדעתי יש פה שני סיפורים, אנחנו עכשיו עסוקים פה בניואנסים, בפרטים, כן אמר לה, לא אמר לה, יש פה שני סיפורים שהתערבבו איכשהו. תכף נגיע למכנסונים. עכשיו אנחנו לילדה בת 7 עם תחתונים, תכף זה יהיה בנות 16 עם מכנסונים. חכה, דבר, אני לא יודע, אתה חושב שזה קשור? למה זה תפס? בזמן אחר, לדעתי, זה לא היה תופס, היו הולכים, שואלים את המורה, כן, היה, אבל, לא אבל היה. אבל אתה... אבל התקשורת, כמוצא שלל רב, הנה, וזה הסיפור, והם קופים את הילדים שלנו, ובסוף זה מגיע ל... אתה אומר, זה מסוג האירועים, שנגיד יש איזה מישהו ש... מה קורה? פתאום כל היום יש אותם אירועים, כן, נגיד... כן, לגמרי, ואמרתי פה כבר בעבר... אתם כל הזמן אומרים לנו בי בי בי, אז זהו. הסגרתי את עצמי, כן, אשתי מנהלת בית ספר, ואני רואה את מערכת החינוך, ואני שומע אין סוף סיפורים כאלו, שלי הבנות ושל כל מיני דברים. הסיפור פה זה שהפכו, וראינו את זה בקורונה בדציבלים עצומים, הפכו את המורים לשק החבטות הלאומי, והמורים הם לא בסדר. יכול להיות מעמד המורים ומעמד ההוראה, קשור גם כן לתנאים, זה קשור להרבה דברים, וכל פעם שקורה איזה משהו במערכת החינוך, אז מיד מוצאים איזה שעיר להזזל ומוצאים אותו לכיכר העיר לסקול אותו. שאלתם את המורה,
דיברתם, אתה עיתונאי הגון, אז שבאמת לא העלית את זה. אבל כולם כבר סוכנים את המורה, כאילו בערך היא גרמה ללכת להתפשט ברחוב עם דבש, ושכל... כן, כאילו יש פה איזה אינטרס למורה להשפיל ילדה, להשאיר אותה בתחתונים. וגם יודעים מה המניע שלה. לא, אבל זה לא מפתיע אותנו, אתה מבין? כי זה הסיפור של מערכת החינוך. אנחנו ראינו את יושבת ראש שהסתדרות המורים מייצגת אותם בצורה מזעזעת בתקופת הקורונה. אתה רואה את המורים שאומרים, לא, אנחנו לא נעבוד, נתחשבן איתכם על יום אחד, יום משפחות. מה זה בקשור? כי בסוף מערכת החינוך נראית... טעות פרוידיאנית. סליחה. מערכת החינוך נראית לא טוב. מערכת המשפט. שירית, אני רוצה להגיד לך משהו על מערכת החינוך. אנחנו שומעים פה שנים שמערכת הבריאות שלנו קורסת, ומערכת החינוך שלנו קורסת, והכל קורס פה, שנים הכל קורס פה, ואיכשהו הכל עובד פה נורא טוב. לא, אבל יש משהו במה שאתה אומר על הקורבניות, על למצוא את הקורבן, כלומר, עכשיו זה המורה הזאת, עוד לפני ששמעו את דעתה, כבר התיזו את ראשה, וכולם, אני ראיתי אנשים היום ברדיו, לפטר את המורה, כבר עוד לא שמעו אותה, כבר מפטרים אותה, די, נגמר. זה ברור שצריך לשמוע את דעתה ולברר את כל הדברים האלה, אבל אני חושב ששירית אומרת דבר ממש ממש נכון. היא אומרת דבר מאוד נכון, אנחנו לא היינו מופתעים אם היינו שומעים שבאמת הפתרון הזה הוא הפתרון שהוצע בסופו של דבר. כי אתה הבאת הדעה מהבית, ביני. שבאיזה פתרון? הדעה שלך מהבית שהמורות הן בעייתיות, המורים הן בעייתים, ומערכת החינוך בעייתית, למה? לא הבנתי את הנקודה. הנקודה היא שגם אם זה באמת מה שקרה, כן, אנחנו לא יודעים, כי אנחנו עכשיו בשלבי הבירור, אף אחד פה לא ייפול מהכיסא, בסדר? לא, אבל לא, אם מורה השפילה ילדה שתישאר בתחתונים, אז ברור שהיינו יורדים אלו. השפילה, זה לא נחשוב, אני לא חושב ברלה, בראש השנה כתבו לך, מספר מילים, אתה חרקת אותו, די. בקיצור, מה שאני מנסה להגיד, מה שאני מנסה להגיד, אינון, כן, זה שעם כל הכבוד, אנחנו לא ניפול מהכיסא, כן, אם אנחנו נשמע. עכשיו, אני גם לא חושב שהשפילה אותה, אני חושב ששיקול הדעת שלה לא היה נכון. מכנסונים, אנחנו עוברים עם ברשותכם על שערת רותם סלע, היום פרסמה פוסטים, תמיד מפרסמת פוסטים, והיא אומרת בין היתר, מה שהנהלת בית הספר אומרת במילים אחרות, זה כך, אם חלילה וחס תוחפצי, תודרדי מינית או תאנסי על ידי גבר, זוהי אשמתך, כי התלבשת בצורה שהזמינה את זה, לא פחות ולא יותר. זה לעניין האלימות. כמה מסוכן ומקולקל זה שכבר בגיל בית ספר ולמעשה בכל גיל, ילדה מקבלת מבעלי הסמכות בחייה את התחושה שרגליה, ירחיה, אין איבר מיני ולא סתם רגליים, כאלה שנועדו להליכה. ואני אומר לה, יאללה, כמה צביעות, כמה צביעות. את מצטלמת כל היום בפרסומות הכי בוטות, הכי מיניות. אם ראיתי את זה עם בטן בחוץ, רגליים בחוץ, כל הזה, הכי בגדי יב וזה, על עמוד. מה מסמל העמוד שהיא רוקדת סביבו? מה מסמל העמוד שרותם סלע רוקדת סביבו? אני רוצה לדעת, ביני אשכנזי. מה? בת כמה רותם? לא, אבל היא מדברת באופן כללי על החלוצה של נשים. היא מדברת, לא. אני בוחרת, אני לא מסכימה איתך. ממש לא. תן לי, תן לי שאני אכנס. זה אייטם לנשים, אנחנו נשתוק עכשיו. לא, אני לא מסכימה איתך בכלל, בסוף היא בוחרת בזה, ואתה לא יכול להגיד לאישה שהולכת עם מכנסונים כי היא נעים לה עם זה, שהיא מחפיצה את עצמה, זה לא נכון. רגע, סליחה, אבל זה החפצה או לא החפצה? לא, אתה עושה לה החפצה. למה? כשאתה דן אותה לפי הלבוש שלה ואומר לה, כשאת הולכת ככה, את מחפיצה את עצמך. אין שום פרסומת שאת אומרת זאת החפצת נשים? יש פרסומות שאני אומרת עליהן זה החפצת נשים. נו. אבל זה לא המקרה, אני רואה, תקשיב, אני באה מבית דתי, בכלים שאני מסתכלת עליהם באולפנה, אני רואה את זה ואני אומרת, רבה, קל תלכו ככה, כאילו, זה גם נראה, זה לא מכבד את בית הספר, סבבה, אני שמה את זה בצד, אני הולכת לבית של אחותי, יש לי שם אחיינים חילונים, אני רואה את אחיינית שלי עם מכנסון היום, אני אומרת לה, תגידי, זה מפריע לך, כאילו, את היית רוצה שיהיה קוד לבוש? היא אומרת לי, לא, חם לי בבית ספר, ככה אנחנו הולכים, זה מה שקונים להם בבית, זה כאילו, זה לדבר... ומה את חושבת על זה? אני חושבת שזה בסדר, שבסוף... מה, מכנסון? כן, אני חושבת שבסוף בית ספר קובע את קוד הלבוש שלו, ואתה בוחר אם לשלוח לשם את הילדים שלך, סבבה? אם בית ספר קובע קוד לבוש... אבל בסדר, אז זה קורה, תגידי מה דעתך, אם צריך, אם זה נכון ללכת עם שנערות ילכו עם נערות יכולות יסודי, אינון, הם ביסודי, אני באמת לא מבין אתכם, אם ביסודי, מי שמתגרה מילדה בכיתה א' צריך לבדוק את עצמו, אני באמת אומר לכם את זה, מה קורה לכם? בוא, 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 עם כל הכבוד, הבעיה שזה לא רק ילדות בכיתה א', זה מזכיר לי שהייתי בהודו לפני כמה שנים טובות בבית חב"ד, ובא שם איזה מישהו לרב, ואמר לו, תקשיב, שאני רואה בחורה ערומה וזה, זה לא עושה לי את זה כלום, אני... אז הוא אמר לו, אחי, שתחזור לארץ, דחוף ללכת לפסיכולוג, אתה צריך לבדוק את העניינים שלך שם, כן? וזה נסיים, תודה. מדובר פה בבג"ץ שכופה על ידי ארגוני שמאל וארגוני פמיניזם קיצוני מבחוץ על צה"ל, דברים שצה"ל לא רוצה בהם, שמסיתים את צה"ל ממשימתו. מי שלא התעורר בבג"ץ אליס מילר ובבג"ץ הטנקיסטיות, בטוח התעורר עכשיו בבג"ץ גולני ומטכ"ל, היות והדבר הזה פוגע בביטחון ישראל. טוב, מעניין לעניין באותו עניין.
עכשיו, מלשביות, מלשביות, רוצות להיות בסיירת מטכ"ל, רוצות להיות בצנחנים, רוצות בכל מקום בצה"ל. אני אגיד את דעתי, אני חושב שמי שרוצה להיות לוחמת, צה"ל צריך לאפשר לה להיות לוחמת, רק שלא צריך להיות יחידות מעורבות. אני נגד יחידות מעורבות, אני חושב שלוחמים לא צריכים להיות מעורבים, בנים ובנות ביחד. למה? זו דעתי, למה? כי אני חושב שמה לעשות, בין בני אדם יש מתחים מיניים, ואני חושב שבצבא צריך למנוע כמה שיותר שצעירים, שאנחנו יודעים שזו תקופה שיחסית בגיל של בן אדם היא מלאת הורמונים, אז עדיף שהם יתעסקו בזה שהם צריכים לנצח את האויב, ולא שהם צריכים להתעסק אחד עם השני. בבקשה. אז גם בתיכון צריך להיות נפרד? לפי מה שאתה אומר, אז גם התיכונים צריכים להיות נפרד. יכול להיות. יכול להיות. אז גם האוניברסיטה צריכה להיות נפרד. אבל יש הבדל בין תיכון לצבא. למה? אתה לא רוצה שהם יהיו תלמידים? לא, כי צבא זה דבר שצריך לנצח. גם בכדורגל לא שמים נשים וגברים ביחד, כי צריך לנצח. ויותר נכון שגברים ביחד ונשים בנפרד, ונשים וגברים בנפרד. לגבי הכדורגל הישראלי, אני לא יודע אם אתה צודק, אבל בכל אופן, אם שצריך לנצח. מה, אני הייתה סמוטריץ'? לא. מה שרציתי להגיד. מה שרציתי להגיד לך זה שבאמת, מה, בתיכון אתה לא רוצה שהם יתרכזו בצבא? אני אומר לך שיש הבדל בין תיכון לצבא. הצבא, יש לו משימה יותר מדי רצינית בשביל לשחק משחקים עם זה. אגב, אני לוקחת את זה אחד אחורה. ברגע שעושים להם את המבחנים, מבחני התאמה, לא יודעת מה, הטירונות, אם הם עוברות את זה כמו גברים, סבבה, הם יכולות להיכנס פנימה, אבל שלא עשו להם את כל ההנחות שלפני, כי בשדה הקרב אף אחד לא עושה הנחות לא לנשים ולא לגברים. שיגייסו כמה שיותר דתיים לגלץ. מה עמדתך בעניין? אז אני אומרת, הם יכולות בעיניי לגשת. זה סוגיה, תראה, לא עשיתי צבא, לא נעים לומר, עשיתי שירות לאומי. למה לא נעים? לא, אני אומרת, אני לא מכירה את הסוגיה של השירות המשותף מבפנים, לא ניסיתי. תרגישי נוח, אנחנו פה בבית. לא ניסיתי, לא הייתי באירוע הזה, לא הייתי בגלי צהל, לא ידעתי בכלל שאפשר להתקבל אז בסדרות. אבל אני אומרת, בסוף זה חוזר לחינוך, בעיניי. בסוף אם אתה בא מבית טוב, שאומרים לך, תכבד נשים, כי הם לפי מה שהם, ותכבד גברים כי הם בסדר. את אומרת, אם זה חינוך טוב, אפשר יחידות מעורבות. אז אפשר יחידות מעורבות. א', לאור הליין הפעם. את יותר מדי ליברלית. כן, אני יודע, אני תכף עוברת לצד של דיני שם, לא נעים. יש פה מקום, יש פה מקום, למה לא נעים? קבל, כן, בבקשה. א', לאור הליינאפ שלנו פה, לא יאמרו לי שאני מגיע ליום עיון של הר המור על נשים בצבא, פמיניזם וישראליות לאן, כן? זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו יודעים מה קורה היום בקמפוסים, למשל בארצות הברית, ששם הטרלול הפרוגרסיבי לקח עוד צעד אחד קדימה. למשל, יש לי אח שהוא שליח חב"ד בקמפוס שם, ויש כתוב על השירותים, גברים לפי הבנתך, נשים לפי הבנתך. זאת אומרת, אם אתה לפי הבנתך אישה, אתה יכול להיכנס לשירותי נשים, כי זה בסדר. עכשיו, מה קורה? סטודנטיות לא הולכות לשירותים, למשל בקמפוסים, כי פתאום ייכנס איזה גבר לפי הבנתו וכל מיני דברים כאלו. יש פה בעיה מהותית. חבר יקר מסמס לי. אגב, ביני, יש היום תלמידים בכיתות של חילונים שלומדים בנפרד, תלמידות שלומדות בנפרד מבנים, שתדע. חבר יקר גם באנגליה, חבר יקר מסמס לי. מי צייץ? מי צייץ? איתן זלגר צייץ, עכשיו בגלץ הפגנת פעילות שמאל נגד, גם פעילה, לדעתי, רק פעילות, אוקיי. נגד עירית לינור עם השוואה אהובה על אלה נאצים וקריאה לפטרה, ספרו לי עוד הליברליזם והדגה שלו לשמירה על חופש הביטוי, מפגיני שמאל פסוריאזיס, עירית לינור גבלס. נו, באמת הדימוי החביב על אנשי השמאל זה כל מה שקשור לנאצים, ורמאכט, גרמניה, 39-45. טוב שאתה מתייחס לזה. תן רקע שנייה, מה בכלל קרה? מה היא חברה פעם? אין לי מושג, היא אמרה משהו על מפגיני שמאל, נגד זה שעומדים כל שבוע וצועקים, אולי היא שרבבה את המילה פסוריאזיס באיזשהו אירוע. אני מקשיב לך בבוקר, אני לא יודע. אבל איך זה מגיע, אבל כל מי שמכניס את המילה נאצים או גבלס, בעיניי מראש הפסיד. זו דעתי. שום דבר פה הוא לא בר השוואה. שום דבר, זה פשוט תתרמה. ואחרי זה כשכמה ילדות בגוש קטיף היו עם טלאי, אז הם צעקו המתנחלים, זילות השואה. קודם כל, אנחנו פוגשים את השמאל לא מהיום, אומר דבר אחד והוא עושה משהו אחר. פה, מעבר לרחוב, מחוץ לאולפן שלנו, היה הרצח הפוליטי הראשון של מדינת ישראל, רצח דהן, זה היה ממש פה ממול הרחוב. ומי שביצע את הרצח הזה לא היה איש ימין, היה אברהם דומין, מפקד ההגנה, תקשיב, בהוראת בן גוריון. ואחרי זה היה לנו הסזון, וזה אותו שמאל כל הזמן. השמאל, מותר לו להרוג ולהשים אותנו מעל 20 שנה ברצח רבין. ברור, מותר לו לצורך את רבין. יאללה, די, נו. מה הקשר? אבל השמאל מאשים אותנו שמילים יכולות להרוג, אבל אצלו מילים לא יכולות להרוג. והוא לא רואה שהוא ערום.
שהרצח הפוליטי הראשון במדינת ישראל, אני אומר לך פה מעבר לרחוב, רצח דהן, נעשה על ידי השמאל בהוראה ישירה של בן גוריון. טוב, אבל איך הגענו עכשיו לרצח? לא, אני אמרה. בוא נדבר ב-48 על הסזור, יותר טוב. הסיפור שתמיד מאשימים את הימין. רגע, אני רוצה לשמוע את שירית. תמיד מאשימים את הימין בזה שהוא מתלהם, ומסית, ואומר מילים נוראיות, ובשפה זולה, אבל כאילו לא שמים לב שבשמאל עושים את אותו דבר, פשוט בשפה טיפה גבוהה, ועושים את זה נורא יפה. לא, מה שעושים לגן, עכשיו, קח דוגמה. קח דוגמה. מה שהימין עשה לגן, השמאל עושה לגנץ, השמאל עושה לו חיים הרבה יותר קשים. תקשיבו, אני לא יודע, אתם יודעים מה, אני יודעים מה, רגע, מרלה, לא. אני הייתי, סליחה, בגוש קטיף אני ישבתי בכפר מימון, במקרה ארי שביט ישב לידי, בסדר? בדיוק כשסגרו עלינו את כל ה... מה, היית מאיתה? היית שלנו בזמנו? בוודאי, התפקחתי כמו אירית. אה, באמת? אני אירית לנור ההפוך, אני התפקחתי. שמישהו מובי אציל. בסדר. רגע, אז בקיצור, אז אתם באים רצח רבין, 25 שנה. זה לא אותו דבר. אולי זה רצחו פה על ימין ועל שמאל. זה לא... חזרתם לנו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, אם במקנה נקלעתם לפה עכשיו, נמצאים פה ברה לקרומבי, שירית אביטן, בני אשכנזי, אתם לא צריכים לראות, אני אומר לכם, תסמכו עליי, בואו נמשיך. פלסטינייה ודולת פלסטין قد أصبحت اليوم في حل من جميع الاتفاقات والتفاهمات مع الحكومتين الأمريكية والإسرائيلية ومن جميع الالتزامات المترتبة على تلك التفاهمات والاتفاقات بما فيها الاتفاقات الأمنية على سلطة الاحتلال الإسرائيلي ابتداء من الآن أن تتحمل جميع المسؤوليات والالتزامات أمام المجتمع الدولي. טוב, בסי גינס להסכם מבוטל מספר הפעמים הרב ביותר, זכה הסכם אוסלו, גם אתמול הוא בוטל פעם, אני לא יודע איזה כמה, על ידי אבו מאזן. טוב שזה מצחיק, אני יודע, זה יכול להיות רע מאוד, כן? האופציות יכולות להיות מאוד רעות, אבל בינתיים הוא לא, כנראה שאין לו ממש שיניים לכל... אפשר שיהיה רע מאוד, אבל שיהיה לפחות עבור משהו שיהיה רע מאוד. כלומר, בינתיים אנחנו מדברים על הסיפוח ועל החלת הריבונות, ומדברים, אבל בואי שתהיה שם מתנגדת. אבל אפשר, סבבה, אבל יש פה ממשלה? אפשר להחליט אם אנחנו רוצים לקדם את זה ולהגיד, או להגיד שאנחנו מאמינים לסיפור הזה שבסוף הפלסטינים לא יבואו ולא לא, לא יביאו בעצמם להקמת מדינה פלסטינית, או להגיד אנחנו לא רוצים את זה, ולהוריד את זה מסדר היום. אבל אם זה על סדר היום, בואו נקדם את זה עכשיו. אם לא, להוריד את זה ולהפסיק להשתעשע עם הפלסטינים. לא יהיה סיפוח בגלל שזה יבטל את הסכם השלום עם ירדן, ונתניהו ממש לא. חשבתי שזה יבטל את הסכם אוסלו, כן, אוקיי. לא, הסכם אוסלו, אתה יודע, זה כמו שאני הייתי מבטיח לאמא שלי, פעם אחרונה שאני עושה את זה, כאילו פעם אחרונה שאני מבלגן את זה, די, גמרנו עם אבו מאזן, זה כבר פעם 200 שהוא אומר את זה, זה כבר לא מצחיק. זה די עצוב אפילו לראות את הדבר הזה, זה פתטי. אבל לא יהיה סיפוח, זה די ברור, כל הדבר הזה, אתה יודע, זה בלוף. עם כל הכבוד, החקלאים בצופר בינתיים החזירו להם את השטח שלהם לירדן. זה מה שעשתה ממשלת הימין, ממשלת הימין הרחבה. אוקיי, כן, בוא, תשכנע אותנו שזה... מה שהכי יפה בשמאלנים, בדיוק, זה שלפעמים יוצא להם כאילו, זה כמו גנץ בקמפיין בחירות. אנחנו נפעל בעזה ביד קשה, אנחנו פתאום יוצא להם... מי אמר את המשפט, לא חשוב מה יאמרו הגויים, חשוב מה יעשו היהודים. הימני הקיצוני, דוד בן גוריון. כן. ויש פה בעיה בתפיסה ההיסטורית של האתוס הציוני, ואני מתפלא על בן אדם כמו בנימין נתניהו, שיש לו תפיסה היסטורית מאוד מאוד עמוקה, שהוא מתעסק בכלל בשטויות האלו. כל האתוס הציוני זה שבאנו לפה כדי להגן על עצמנו. יכול להיות שלפעמים צריך להיעזר מבחינה טקטית במנגנוני הביטחון של הרשות הפלסטינית, אבל להציג את זה כאיזשהו סוף הסיפור, דרמה, הם יבטלו את ההסכמים, ואז יהיה כאוס, והרשות הפלסטינית תיפול. זה שעיתונאי השמאל מתעסקים בזה, בסדר, אבל ממשלת ישראל, בזה אגב אני מסכים איתך, ממשלת הימין מתעסקת עם זה, כאילו אנחנו לא יכולים להגן על עצמנו. וזה בדיוק מה שהיה, אגב, ששמיר הלך לאוטונומיה, זה מה שאמרו לו. אמרו לו, אתה מקים פה ישות, שבסופו של דבר אנחנו נתחנן אליהם, שהוא אמר, רק כזה, לא, אבל נוצרה פה מציאות שהיא נסבלת. כלומר, כרגע מציאות סבירה, אתה יודע, יחסית, ברוך השם, לא רוצחים הרבה יהודים, אתה יודע, כאילו... ברוך השם, כאילו רק פעם בחודשיים איזה הרוג יש לנו פה, ורק שמה, ורק לפעמים כל מיני פיגועי טרור. מה, המחיר של לגור פה, אתה יודע, זה... לא, המחיר של לגור פה הוא לכבוש ולשלוט שם בשטח, ולעשות שם סדר אחת ולתמיד. הסדר הקבע האמיתי זה לעשות שם סדר. אני לא רוצה פה לדבר על פתרונות מעשיים, כי זה באמת יום עיון. מה האנדגיים? מה האנדגיים? אחרי שהמנהיג העליון של איראן פרסם כרזה אנטישמית ובה איום בפתרון סופי לישראל, ראש הממשלה בנימין נתניהו הגיב וכתב בחשבון הטוויטר שלו באנגלית,
על כל משטר שמאיים בהשמדת ישראל לדעת כי הוא עומד בפני סכנה דומה. באיור נראים חמושים עם דגלי פלסטין וחיזבאללה, חוגגים בהר הבית. לצד הכיתוב פלסטין תהיה חופשית, הפתרון הסופי, התנגדות חמושה עד למשאל עם. טוב, זה עוד משהו שהוא מדהים, זאת אומרת שאנחנו חיים בתוך איזושהי מציאות שיש פה אומה שמאיימת להשמיד את מדינת ישראל. כלומר, זה לא יאמן שאנחנו חיים את המציאות הזאת של איום בהשמדה. זה דבר מדהים. אממה, בינתיים, הפילו להם שם את הנמל בבנדר אבאס, כן, ככה קוראים לו, שפקקים של שעות, אוניות לא נכנסות לנמל, וכל מיני סיפורים על איזה התקפת פקקת סייבר שהם ניסו לעשות פה. אז קצת שירגיעו, לא? קצת ריספקט. כן, אין לי, פה אין לי מה נוגד, פה אני בצד שלכם. אתה בצד של ישראל. כן, פה אני בצד של ישראל, מה אתה רוצה? אני רוצה לחיות, כאילו, מה אתם רוצים ממני? מה ביקשתי? לא, אתה יכול להגיד, ישראל לפני הכל. שני, אפשר להבין אותם, יש להם קייס. ישראל לפני הכל, הנה. זה מה שאמרתי. אי אפשר להבין אותם. לא, די, זה מפחיד. זה מציאות מפחידה, אני מקווה ש... טוב, אנחנו בצד של הצודקים והפרצים, לא, אבל, בסדר. אבל אני חושב שחזינו פה באיזה פערים מטורפים מבחינת הסייבר בין ישראל, שנחשבת אחת מחמש המעצמות הגדולות בעולם, בין הניסיונות שלהם לבין מה שאנחנו מצליחים. לבין זה שהם סגרו איזה ברז בשרון לאיזה כמה דקות או כמה שניות, אני לא יודע מה קרה. אני מזכיר שיש לנו פה ראש ממשלה, שהוא זה שאלה על נס את המאבק באיראן, שכולם צחקו עליו וגיחכו עליו, ואני מזכיר את האמירה הידועה של עוד פעם 45 דקות איראן זה דאש, אם אתם זוכרים את זה. ואני זוכר, מזכיר פה את יובל דיסקין וכולי וכולי, אנחנו יודעים הרי מה השמאל בדיוק חשב על המאבק באיראן. לגלגו עליו. מה זה לגלגו עליו? נלחמו בו ושמו לו רגליים, ושהוא הלך לנאום בקונגרס, אז מה אמרו? שהוא עושה את זה בגלל טעמים פוליטיים, כדי לקבל זמן מסך, ושהוא צומיסט בכלל, הוא צריך את הצומים ושהוא לחיות כפיים. פניקיונר, איך שקראו לזה. פניקיונר, כן. וחרדתי. פניקיונר, בשונת פניקה, כן. בטח, ופה דווקא התודעה ההיסטורית העמוקה של בנימין נתניהו הצילה אותנו. זה נכון, חד משמעית. עוד הערות רבותיי על התחום הזה, בנושא הזה? תגיד שפו ביבי, תגיד, ביבי המלך, תגיד. תגיד, תפרגן, תגיד משהו, תגיד. תשאל לה, יפטרו אותו מדמרקר. זה מצמץ. אם אתה מצמץ פעם אחת זה כן, פעמיים זה לא. בואו קח לו. בואו נמשיך. רגע, לפני שאת צועקת, תגיד. מה קורה? חמלים חדשים הגיעו לנווה שאנן. מקווים. טוב, תראו, זאת אמירה, אין מה לעשות. הוא משחק אותה, יוחנה, מגיע לדרום תל אביב, לשפי פז, נפגש איתה עם אברהם, הפעילים המרכזיים של דרום תל אביב. שפו, זה יפה. זה בכל זאת מצליח לעורר איזה סימפתיה והערכה, לא? כן, הם סומכים עליו גם, רואים את זה. הוא מגיע לשם, הוא מתקבל כמו איזה סוג של משיח שיכול לבוא ולהושיע אותם מכל הצרות שלהם. אני רק מקווה שהוא באמת יצליח להשכיל ולהילחם על הכלים הממשלתיים או כלים חקיקתיים שיתנו לו את האפשרות לפחות לנקות טיפה את דרום תל אביב מאיך שהיא נראית היום ולהשיב טיפה את החיים שם לכאנם. אני רוצה להגיד לך שראיתי את הכתבה שלך ושל ריקלין על דרום תל אביב, למרות שהייתה ארוכה, 28 דקות, כתבתי אחרי זה לאורך, מי עושה כזאת כתבה ארוכה, אבל ראיתי את כולה, שתדע לך, כי זה היה מעניין. זה מרתק מה שקורה, לא מבחינת איך אנחנו מתייחסים לזרים וכו' וכו', אלא מבחינת המוכנות הנפשית שלנו לוותר על כל מיני חלקים בארץ ישראל. אני רואה את דרום תל אביב, כאילו ויתרנו כבר. אני רואה את הר הבית, ויתרנו כבר. עכשיו, זה איזשהו דפוס שיש, אני חושב שבעניין הזה השמאל באמת שכנע אותנו. אנחנו אומרים, אוקיי, פה ויתרנו ושם ויתרנו, זה כמו הר הבית, זה בשליטת ירדן, לא נורא, ודרום תל אביב, בשליטת הסודנים, לא נורא. חדמחתה, סלט שלם, כמו ארומה, אתה חלס. אנחנו מבטרים. זהו, זה לא קשור בכלל אחד לשני, זה לא אותו דבר. בקיצור, מה שאני רוצה להגיד, אתה יודע מה, אמיר אוחנה, לשרוף את המועדון זה הכי קל, כי זה מה שהוא עשה שנה שלמה במשרד המשפטים. הבחן האמיתי שלו מתחיל עכשיו. מה הקשר לאירוע הזה שהוא פוגש אותם לשרוף את המועדון? הוא בא עם הצהרה, לי חשובים שאת תושבי דרום תל אביב. אני לא שוכח אותם, הם בראש מעייניי, אני מתכוון לטפל בהם. במשרד המשפטים הוא שרף את המועדון, חד משמעית, זה מה שהוא עשה. המבחן האמיתי שלו מתחיל עכשיו, אני רוצה לראות אותו ממנה מפכ"ל, ואני רוצה לראות אותו גם פורע את הצ'ק. הוא חתם לשפי פז
פז על צ'ק ענק. אני רוצה לראות אותו גם פורט. אלף, גם אני רוצה. לא שרפת מועדון, שרפו עליו את הבית כשהוא בא לתפקד, הוא שר משפטים ולא נתנו לו אפשרות לזוז. לא, כל דבר שהוא עשה, הוא נפקל בלב. אגב, אני לא יודע אם שמתם לב, גם שפי פז תיצא את זה. זה מדובר פה בשר שהוא הומו ונציגה שהיא לסבית. הוא לא אריה דרעי. לא, סליחה, בנקודה הזאת, ובימים מתייחסים לזה בהכי שוויון. לא, לא. אתם מתייחסים לזה באותו שוויון, הוא לא מקדם שום ערכים של הקהילה הזאת. איזה ערכים הוא צריך לקדם? הוא עשר, היא הפעילה המרכזית. בחוק הפונדקאות, יצא החוצה, הצביע או נמנע. הוא חלק מהקואליציה, מה אתה רוצה שהוא יתפטר מהקואליציה? הוא לא אריה דרעי, הוא לא אריה דרעי. מספיק עם פוליטיקת הזהויות החלולה הזאת. עכשיו הצחקת אותי, כשהשמאל אומר להפסיק עם פוליטיקת הזהויות, זה באמת, מה הם עוד יגידו? תפסיקו להשתמש במונחים. זה לא אותו דבר. אחרי שהילרי הפסידה הבנו. מה שאני מנסה להסביר לך, מה שאני מנסה באמת עכשיו שנייה, תנו לי רגע לסיים את המשפט. עם כל הכבוד, זה לא אריה דרעי. זה לא מישהו שמוביל פה איזושהי מהפכה. הוא הומו, זה נחמד, זה סבבה, זה לא מזיז לי. אוקיי, אתה יודע מה, הוא לא מקדם. סבבה, אין לנו זמן, אנחנו, יש לנו עוד יום ירושלים, יש לנו עוד דברים, אנחנו רוצים להפסקת פרסומות. אנחנו הפטריוטים 9-10, יום ירושלים. ריקלון ואני הלכנו לשדות הקטל ולהביא קולות מהשטח. בואו, בבקשה, בואו נראה את זה. תסתכל, פסגת זאב, קניון, אנשים הולכים, רגיל, כאילו הכל נורמלי. הכל נורמלי. ומה אתה שומע פה? אנשים חיים במטווח. אנחנו כל הזמן במסע שלנו בארץ ישראל. מחפשים את הריבונות. מחפשים את הריבונות, לא מוצאים אותה, ומהר מדי מגיעים לקצה של המרחב הישראלי. אתה זוכר את אורי ספיר אומר לנו מרגבים, ישראל נגמרת בבית קמה, אתה זוכר את זה? אני זוכר שהוא אמר שהקרב לא הסתיים. הקרב נמצא באמצע, ירושלים מסתיימת בפסגת זאב. עימות. יורים פה מדי ערב בכמויות מטורפות, אם תבואו לכם בשבע בערב עד 10 בלילה, זה פשוט חגיגת ירי. כל ערב? כל ערב. עכשיו אתה מצלצל למשטרה? ולא זיקוקים. אתה מצלצל למשטרה, אתה אומר, חברים, יורים פה. מה השוטר אומר לך? אנחנו נשלח ג'יפ מטפל, נשלח ג'יפ מטפל. כן, בוא, אני כבר שולח ג'יפ מטפל ושום דבר לא קורה, וכבר 20 שנה אני גר פה, ו-20 שנה זה אותו דבר. לא מגיע ג'יפ. מגיע ג'יפ, אבל הוא לא עושה שום דבר עם זה. הם עומדים פה על הגדר, על הקופינג של הגדר, זורקים בקטאבים. זה לא מגיע עד לפה. לא, זה לא מגיע, אבל הם שורפים את השדות, ואז מה שקורה, הוא יכול לקפוץ עם חבל למטה, והוא עם M16. אז למי אני אחכה? אם זה קורה באחד או בשתיים בלילה? לא, שוטר, יש לך חוצ'י. זה טוב, זאת ירושלים, חבר'ה, מדובר פה על ירושלים, אנשים בפסגת זאב. אגב, הסרט המלא, הכתבה המלאה, תשודר מחר ב-9 בערב. שירית, את ירושלמית. נכון, בקצה השני, אני בהר חומה. בהר חומה יש יריות, שומעים יריות מבית לחם? אז שומעים יריות, אבל הם לא לכיוון שלנו. כן, בית צחור ובית לחם, ויש לנו את הזיקוקים של זה, ואת המסגד לפנות בוקר, בעיקרון אנחנו מקבלים את כל החבילה של הגור בקצוות שלנו. ואת אוהבת את ירושלים? מאוד. כן. בחרתי לבוא לפה. עשיתי פה שירות לאומי בבית חינוך עברים, והכרחתי את בעלי הבתיאמי לבוא לגור. הוא גם בתיאמי? איזה קטע, גם אני. דבר עלי, דבר. אני רוצה להיות קצת, עוד פעם, ללכת פומפוזי. אבל באמת, כי אני חושב שזה לא פומפוזי. דיברנו מקודם על דרום תל אביב, ואמרתי דרום תל אביב והר הבית, ואמרת לי מה הקשר? אני חושב שפה בדיוק הסיפור. מדינת ישראל שוויתרה בהר הבית, מדינת ישראל שלא מוכנה לאכוף ריבונות בתוך השטח שלה, בדיוק כמו בדרום תל אביב ופסגת זאב, חסר לה משהו בתודעה הפנימית, בתודעה העמוקה. אנשים לא מבינים מה זה ריבונות יהודית בארץ ישראל. כאילו כל עוד יש לנו שלטון ולא רוצחים פה יהודים, זה איכשהו עובר לידינו. לא מבינים מה זה שלטון יהודי בירושלים. איבדנו את צדקת הדרך. פיני, תן לנו משהו ליום ירושלים. איזה וורד. משהו, תגיד, ירושלים. העליתי פוסט מאוד יפה. אגב, הוא הירושלמי שברח מירושלים. אני לא ברחתי, אני הייתי... הוא הלך בגלל יוקר המחיה, יוקר הדיור. בסדר, כי יש 10 שנים ראש ממשלה שלא מטפל. אופ, קפץ עלי. תודה רבה שבאתם. ברלה קרומבי, תודה רבה. שירית אביטן כהן, תודה רבה. ביני אשכנזי, תודה רבה. תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. מחר ב9:15 סרטון של ריקלון וינון בעיר הקודש. אחרינו בועז גולן. עם האולפן הפתוח שלכם, המשך ערב טוב, ביי, להתראות, צ'או, לצביי. ביי. רגע, אין לנו, יאללה, תודה.